mal ela assim, essa chama isso aqui é lá em Bainai. Lembra, mano, é catastrofa, catastrofa. As mãos. זה התירוץ שלנו, שהצד השני זבל יותר גדול, זה התירוץ שלנו, זה הליכוד המפואר. עכשיו איך הוא עשה את זה? זוכרים ארבעה דברים שאמרתי לכם? התקציב, השליטה והתקציב, שתיים, המיסים, שלוש, הריבית וארבע, התחרות. בשנים שלנו באוצר, המחירים בישראל היו 5% יותר נמוכים מארצות הברית. ולא היינו מרוצים. נלחמנו במונופולים כי פחות 5% זה לא טוב, אנחנו מדינה ענייה. אנחנו אמורים להיות 10-15% פחות. היום זה 35% יותר. איך זה קרה? במשמרת של מי זה קרה? איך עוברים ממינוס 5% לפלוס 35%? איך? איך עוברים ממצב שמחירי הדיור יורדים 5 שנים ברציפות? מ-96 משכורות ל-80, למצב של 160 משכורות? לא חבל על הצעירים? איך אפשר להסתכל להם בעיניים? זה הכל המדיניות הכלכלית הזאת. שמחבק את המונופולים, מחבק את החברות הממשלתיות, מחבק את הבנקים. הרגתם את הצעירים! זהו, אין לי מה להגיד את זה.